תל אביביאן הוא מגזין תרבות אינטרנטי חדש שמאגד את מיטב הבלוגרים הישראלים. הוא ינסה לגרום לנו להיראות טוב בחוץ לארץ ולתת הצצה על תל אביב מזווית של אוכל, אופנה, אומנות וצילום. רפי ברבירו פגש אותם הבוקר. בזמן שמשרד ההסברה מתקשה להציג את ישראל באור חיובי, נדמה שדווקא בלוגרים תל אביביים עושים עבודה טובה יותר. I don't want it to be like that you're all separate bloggers. I want it to be like feel like a editorial staff. אני חי בתל אביב שנים ואין לי מה להתלונן. החבר'ה בשכונה... תכירו את אנה קופיטו, יהודיה משוודיה שעלתה לארץ וחשבה לשווק את תל אביב דרך הרשת. You have an idea of what's happening in New York, in Paris, in all these big cities, but it feels like Tel Aviv, you have no idea. And I started to, you know, to see the city and what's happening here, and I really wanted to show it. הבוקר נפגשו שישה משמיניית הבלוגרים לראשונה בתצוגת אופנה מקומית. יש מגמה כזאת בעולם שבו אנשים מתחילים להתעניין בכל מיני ערים ומקומות שהיו קצת קודם מתחת לרדאר. כל אחד מאיתנו אולי לא היה יכול לייצר את אותו האפקט לבד. בצד השני של העיר, גוני ריסקין, בלוגרית הצילום, מצלמת בעיקר את חיי הלילה של תל אביב. אצלי לא יהיו טקסטים, זה לא יהיה ביקורות, לא יהיה מאמרים, זה יותר הדימוי. יש לו משקל יותר גדול, זה התמונה. גם מקומה של סנת האומנות התוססת של תל אביב לא נפקד מתל אביביאן. מבחינתי הדבר הכי מעניין בכל עיר, לא רק בתל אביב, זה האנשים. הצלמים, הבמאים, התסריטאים, הרוחים. אני תל אביבי, נו, כזה מגניבי. אני תל אביבי, נו. אנשים גם מחול וגם מהארץ יכולים להיכנס ולאט לאט למצוא את המרקם של התל אביב שבאמת עושים את העיר הזאת למה שהיא. ואיך אפשר לדבר על תל אביב בלי תרבות המזון המקומית? הבלוג מתכוני שענונה בדיוק על הצורך הזה. אנחנו רואים עכשיו ב-LA Post שדיברו על זה שהקולינריה הישראלית זה הקולינריה הכי חמה שיש עכשיו. ואני חושבת שזה הרבה בזכות דברים שיוצאים החוצה מפה, מתל אביב. נחזור לייצוגת האופנה. קוראים המון דברים מעניינים בתחום אופנת הגברים, שאני חושב ב-4-5 שנים האחרונות השתנתה לחלוטין, ויש שמה לכתוב ויש שמה לדבר. לבלוג למשל היום אנחנו רוצים להביא תמונות מאחורי הקלעים, כל מיני דברים שנופלים בשולי הביג איבנט. נקווה שההסברה הישראלית תשאב השראה מהמיזם ואולי תאגד בלוגים של פוליטיקאים באנגלית. בעצם, עדיף שלא.